זה מה? מישהו מזהה פה איזה בית אברהם? אני לא מזהה. זה נראה לי שיש פה איזה הרים, אולי זה זיכרון, בית רמז בזיכרון אולי? אולי, אני לא יודע. אוקיי. החופש, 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 החופש בבית אברהם. החופש, החופש, החופש בבית אברהם. כל הדברים. אשתי נשארה בעפולה. בנות. הבעל שלי במפעל. שמי דוקטור אביבי. נו כמה הוספנו על אותה. החופש, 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 החופש בבית אברהם. החופש, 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 החופש בבית אברהם. האוכל בכלל כאן בסדר, בנות. בודנסקי מציק על לואה. בנים! אלינו, אלייך בחדר. אוי לך. החופש, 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 החופש בבית אברהם. החופש, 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 החופש בבית אברהם. סברתי צמי מצלבת. הדוקטור אמר לי נשכב. אז בואי נשכב על הדשא. שרחתי היום את הגב. החופש, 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 החופש בבית אברהם. החופש, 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 החופש בבית אברהם. אולי נשחק קצת בלוטו. אז בואי נושב קצת באוטו. תנוח זה בית אברהם. החופש, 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 החופש בבית אברהם. החופש, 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 החופש בבית אברהם.